לא חזק, הוא טרי. כמו די ירוק. Il est pas bien robuste comme ça. כן, צריך שיהיה צבע חום כזה, חום צהוב. כן, זה סימן שהקנה הוא יבש. זה תשים בצד גם. אנחנו מזה נחלק לכולם, בסדר? איך אנחנו פותחים את הקנה? אנחנו לוקחים את הסכין יפנית. אנחנו פאבוקו, קורסה. אחד. ואנחנו שמים בהתחלה ככה, ועושים ככה, קורסה.